טוב, בסרטון הזה אני מראה איך מצטרפים או איך פותחים קבוצה, כיתה בקלאסרום. אז הנה תסתכלו כאן על המסך. קודם כל חשוב מאוד להגיד שהתנאי הבסיסי ביותר הוא זה שאתם רשומים במייל הארגוני. זה שנכנסתם לגוגל דרך המייל הארגוני. איך אני בודק את זה? אתם רואים, יש כאן את השין, שזה השין של שמוליק, פותח, רואה שזה המייל הארגוני שלי, והכל בסדר, זה התנאי הבסיסי. אחר כך נכנס כמובן לקלאסרום, דאבל קליק על הקלאסרום, ואחרי שנכנסתי לקלאסרום, מחפש את הפלוס. אתם רואים את הפלוס מצד שמאל למעלה, לוחצים על הפלוס ועושים יצירת כיתה. לוחצים על יצירת הכיתה, ואני אכתוב כיתה, למשל צוות המורים של בית הספר, צוות המורים, לוחץ על יצירה, ועכשיו הקבוצה כביכול נפתחה, אתם רואים זה יצטרף לשאר הכיתות שאני כבר פתחתי מלפני. אחר כך, אחרי שיצרתי את הכיתה, הנה צוות המורים של בית הספר. שימו לב שממש בכותרת של הכיתה יש קוד כיתה. אתם רואים קוד כיתה? קוד כיתה, ברגע שאני אלחץ על הריבוע, ממש כאן, קודם כל הקוד מופיע, אבל אם אני רוצה לעשות איזושהי פעולה, אני לוחץ על הריבוע, ואז רואים את קוד הכיתה בגדול, מה שמאפשר לי לעמוד עליו עם העכבר, מקש ימני, העתק, ואז אני יכול את הקישור הזה ממש לשתול בתוך וואטסאפ, או וואטסאפ של כיתת תלמידים, או וואטסאפ של המורים, וזאת אפשרות אחת להצטרף לכיתה שפתחתי. אפשרות שנייה זה כמובן דרך המיילים. אז בואו נתחיל עם המיילים קודם. לוחץ פה למעלה על אנשים, ואז איפה שכתוב תלמידים, לוחץ על הפלוס, וכאן מקיש את, למשל, אמרנו צוות המורים, אז אני כותב צוות המורים, מורי החטיבה, אני חושב שכתוב מורי החטיבה, ואמור להיות לי פה, הנה, מורי החטיבה העליונה, אני מחפש את מורי חטיבת הביניים, בואו נחפש את מורי חטיבת הביניים, זה ממש נותן לי, הנה, מורי חטיבת הביניים, נותן לי אוטומטי, אם היינו מקישים למשל תלמידי ח' 3, אני אראה, למשל, תלמידים, לא מורים, נגיד, תלמידי, אני עושה את הפתיחה, תלמידי, ואז מופיעות לי כל הקבוצות של המיילים של התלמידים שלנו. ואז מה שאני עושה, אני לוחץ על תלמידי ח' 3, אני לא אלחץ כי יש לי כבר קבוצה כזאת, אבל אתם יודעים מה, אני אעבור בכל זאת על מורי חטיבת הביניים, בואו נחפש אותה, מורי חטיבת הביניים, עושה הזמנה, וברגע שלחצתי על הזמנה, ממש עוד מעט, יופיעו לי כל המורים, רשימת המורים שלנו, שקיבלו בזה הרגע הזמנה למייל שלהם, למייל הארגוני שלהם, וחשוב לציין, כרגע, זה לוקח קצת זמן לא להיבהל, כי המערכת מעלה את כל הנתונים. שימו לב, אתם רואים, יש כאן את כל השמות של המורים שלנו, את כל השמות, וכתוב ככה בסוגריים, נשלחה הזמנה, אוקיי? נשלחה הזמנה, וברגע שהמורה יפתח את המייל הארגוני שלו, הוא יראה שיש לו הזמנה ממני, וברגע שהוא יפתח את המייל שלו, והקיש יצטרף לקבוצה, הוא יגיע להצטרפות לקבוצה. אפשרות שנייה, כפי שכבר אמרתי מקודם, זה דרך הקוד. כשאני שולח קוד, אני שולח את הקוד הזה אל מי שאמור לקבל אותו, אם זה תלמידים, אם זה מורים, זה מאפשר לאותו תלמיד, אם אני אלחץ כאן בחזרה לקלאסרום, לאותו תלמיד שרוצה להצטרף לקבוצה, איך הוא מצטרף לקבוצה? הוא לוחץ על הפלוס, לוחץ על הצטרפות לכיתה, לאותה כיתה שנשלחה אליו ההזמנה, או שהוא רוצה להצטרף אליה, למשל לקבוצת הספרות, מקיש פה, עושה ממש העתק הדבק של הקוד שהוא קיבל מהמחנכת דרך הוואטסאפ, או מהמורה,
ועושה הדבק, ואז הקוד כיתה נכנס לכאן, והוא מצטרף, ושיהיה בהצלחה. ככה פותחים קבוצה, וככה גם מצטרפים לקבוצה. זאת אומרת, ככה התלמידים מצטרפים לקבוצה שלנו, שוב, דרך הפלוס, שוב, להקפיד שהמייל הוא מייל ארגוני, זה א' ב', זה הבסיס, ואחרי שלחצנו על הפלוס, אני או יוצר כיתה, כמו שיצרתי פה את צוות המורים, ראיתם? או מצטרף לכיתה על ידי קוד, או על ידי זה שאני מאשר את המייל שאותו מורה שלח לי, ואז שתי אפשרויות הן טובות. אני באופן עקרוני עבדתי עם שליחת המיילים לתלמידים, אבל אתם יכולים בהחלט לשלוח להם גם קודים. זהו בינתיים.